Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. היי לכולם, אני מיה וברוכים הבאים לערוץ החדש שלי. זה הסרטון הראשון שלי כאן, ואני לא אשקר, אני גם קצת מתרגשת וגם קצת נלחצת. אז מה הולך להיות בערוץ הזה? אני מתחילה סדרה, כן, סדרה. ממש כזאת עם דמויות, עלילה, דרמה, כאילו נטפליקס. רק בגרסת אין תקציב אבל יש רצון. יאללה, בואו נכיר את הדמויות. היי, אני מיה, בת 11. אפשר להגיד שאני קצת שונה. אני אוהבת מוזיקה. אני אוהבת ממש, אבל ממש חיות. ואני גרה רק עם אמא שלי. לא כזה דרמטי, כי פשוט אין לה תקציב. היי, אני אמא של מיה, אני רוב הזמן בעבודה, אז אנחנו לא נפגשות הרבה, אבל שכן זה הדבר הכי חשוב לי בעולם. אנחנו מבשלות, מדברות ומנסות להשלים את כל מה שפספסנו. אוקיי, אז שם הסדרה בינתיים הוא לבד בלב. אבל אני צריכה אתכם, תכתבו לי בתגובות אם להשאיר או להחליף את השם. ובאמת, אם אתם רוצים להיות חלק מהערוץ הזה מההתחלה, זה הזמן שלכם. תירשמו לערוץ, תכתבו לי מה חשבתם, אולי אתם תשפיעו על מה שיקרה בהמשך. טוב, זהו להפעם, נתראה בפרק הראשון, והוא הולך להיות מעניין. ביי אוף!